עד שלא יימצא מעיין הנעורים, נשים וגברים מסביב לעולם ימשיכו לחפש פתרון למראה צעיר. אז יש בוטוקס ויש חומרי מילוי, אבל לפעמים זה פשוט לא הפתרון המתאים. בואו נדבר על מתיחת פנים. שלום דוקטור לבנברג. שלום, שלום. נפגשנו כאן כדי לדבר על מתיחת פנים, ובעצם הדבר הראשון שאני רוצה זה לעשות איזשהו סדר. יש הבדל בין מתיחת פנים להרמת פנים? בעצם מתיחת פנים והרמת פנים זה היינו הך. העניין הוא שהמילה מתיחת פנים איננה מוצאת חן בעיניי ב-100%, מכיוון שברגע שאני מותח פנים, אני משטיח אותם. והשטחה של הפנים אומרת בעצם שכולם נראות זהות. אני חושב שאנחנו התקדמנו מאז שנות ה-70 וה-80 הלאה, ואנחנו מבינים היום שאנחנו בעצם צריכים להרים את הפנים, וזאת אומרת להחזיר את הפנים למקום שהם היו בו. וזה הדבר החשוב בעצם. להשאיר את הבן אדם עם מראה טבעי, נורמלי, ושלא ייראה מנותח. ואחד הדברים שאנחנו מוסיפים היום, וזה דבר שלמדנו לעשות אותו בשנים האחרונות, לתת לפנים מעט נפח. כי נפח משדר נעורים. באילו מקרים בעצם אנחנו בוחרים לעשות מתיחת פנים ולא מסתפקים בהזרקות בוטוקס או בהזרקות של חומרי מילוי? אני אומר לאישה שבאה אליי שני דברים מאוד מאוד חשובים. אחד, אם הרקמות צנחו על מתחת לקו הלסת, שום בוטוקס בעולם ושום הזרקות למיניהם לא יכולים לעזור. אתה יכול לתת לאישה הזאת קצת נפח, לתת לה אשליה אופטית, שזה דבר נורא חשוב בכירורגיה פלסטית, לתת לה אשליה אופטית שהחיים הן נראות יותר עגולות והעיניים יותר מסודרות, הכל אפשר לעשות, אבל זאת אשליה אופטית. ברגע שיש הרקמות הם צנחו והצוואר נראה מקומטי שם, אי אפשר להזריק, היא צריכה כבר ניתוח. אבל הדבר החשוב, במאמר מוסגר וקטן, זה איך האישה רואה את עצמה במראה, וזה דבר נורא חשוב שאני לא יכול, אני לא יכול לשלוט על זה. מה בעצם קורה בניתוח? מה עושים? מה עושים? בניתוח הזה עושים דבר מאוד פשוט. עושים חתך שמתחיל בקדמת האוזן, אם אני יכול להדגים להראות, זה מתחיל ממש מכאן, מסתובב סביב האוזן ונכנס כאן לקו השיער. וואו. ובחתך עושים דבר מאוד פשוט. מפרידים את האור עד באחד לכאן, מקפלים את השריר, מקבעים אותו. מקפלים את השריר? יש כאן שריר שנקרא סמס, הוא שריר מיוחד, זה לא שריר של הפנים, זה שריר שנמצא מתחת לאור ולתת אור. אנחנו לוקחים, מקבעים אותו. לאזורים האלה כאן, וזה כדי לתת את הנפח. החתך מאחורה משמש לנו בעצם כדי למתוח את הצוואר אחורה. אנחנו לוקחים את כל האור ואת כל השריר, גם כן מעבירים אותו לאזור הזה ומקבעים את זה לשם. לעתים אנחנו מעריכים גם את החתך, נכנסים אפילו עד לכאן, כי הרבה מאוד פעמים אני רוצה גם להרים את הזנב של הגבה, כדי לתת לעין מראה מאורך יותר ואלגנטי יותר. לא מגיע לכאן, כי אז הייתי לך עם המבט המופתע של כן, למה, איפה, כמה, למה. וזה אני לא רוצה לעשות, אבל את הזווית של הגבה אני יכול להרים, זה דבר מאוד מאוד נחמד. מצח, פעם היינו פותחים גם את כל האזור של הקרקפת כולה, ממש מקרקפים את הבן אדם ומטפלים במצח עצמו. אנחנו עושים את זה היום כבר פחות ופחות בגלל הבוטוקס. הבוטוקס יודע לשתק את השרירים במקום הזה, ואנחנו עושים את זה פחות. אבל זה בעצם החתך הקלאסי, הסטנדרטי, פייסליפט. מגלחים את השיער? לא, אני... צריך לנגוע בכלום. מה שום דבר. על השיערות, על הכל, ולמחרת מתקלחים. זה דבר מאוד חשוב. תודה שאין אישה שלא יושבת פה ושואלת אותך אם צריך לגלח את השיער. ברור, מה זה פחד של כמעט כל אישה ואישה, ואנחנו תמיד אומרים, לא מתגלחים, ואפשר להתקלח, זה דבר נורא מאוד חשוב. בכל זאת, בכל ניתוח יש סיבוכים וסיכונים. על מה אנחנו מדברים פה בניתוח הזה? הסיכונים שבעצם מפחידים את רוב הנשים זה שני סיכונים עיקריים. אחד נושא הצלקות. צלקת נקבעת הרבה פעמים על ידי סוג האור של אותו המטופל, וזה אני מדגיש ומספר לכל מטופלת לפני שבאת הניתוח. אני תופר את כולם עלו באותה תשומת הלב, באותה אהבה וכן הלאה. איך היא מצטלקת? זה תלוי באור שלך, וזה דבר מאוד חשוב. הדבר השני שנשים פוחדות ממנו זה נושא של הפגיעה עצבית. ברוב המקרים זה נפטר ומסתדר לכשעצמו, לאחר כ3-5 חודשים, אבל זו תקופה לא סימפטית, לא למטפל ולא למטופל, לכן צריך ללכת למנתח שיודע לעשות את זה, וגם לא יכול להיות תמיד להיות תקלות. זה דבר, אנחנו לא אלוהים, אנחנו רק הזמן שלנו. תודה רבה, דוקטור לבנברג. תודה גם לך. אז מעיין הנעורים עוד לא נמצא, אבל כפי ששמענו, כבר היום קיימים פתרונות מצוינים להיראות ולהרגיש יותר צעירים.